יואו, יש טיל בליסטי בשמיים. לעזאזל. יש טיל בליסטי בשמיים, אני לא צוחק. ירו עכשיו טיל בליסטי מתימן, יש אזעקות בהרצליה עכשיו. לעזאזל, יש אזעקות בהרצליה. אוי ווי ווי. אלוהים שיעזור אותנו, אלוהים. טיל בליסטי. הנה, תסתכלו, שמה. תסתכלו, טיל בליסטי. וואו, טיל בליסטי. וואו. יואו. איפה הוא? רגע. וואי. יואו, אלי. הנה הוא. פה. תסתכלו, הנקודה הזאת זה הטיל בליסטי. נראה את זה ממש מקרוב. נראה את זה. רק רגע, וואו. מלא. טיל בליסטי באמצע שום מקום, זה מוזר. טיל בליסטי מתימן. קבלו את הטיל הבליסטי הזה. זה באמצע שום מקום. יואו. וואו. וואי. יש טיל בליסטי בשמיים. שימו לב, יש טיל מתימן. יראו טיל. אשכרה יראו טיל. שם אפילו שם יש מטוס. אתם רואים? מטוס. ושם יש טיל בליסטי. מקווה שהוא לא יפגע איפשהו. נראה לי שירתו אותו כבר. יואו. זה לא יקרה אף פעם. אני לא מאמין שזה קרה.